שנראה אותו הרבה פעמים, שנה וחצי, ונשמע ממנו רק חדשות טובות. אני לא רוצה לעמוד. יש לך עוד יד. אבי, תחמיד ואילנה. רגע, ערב, זה... מתחיל טירונות? טירונות אתה מתחיל? אני לא יודעת, אני לא עומדת. רגע, התחלת כבר טירונות? מחר. מחר הוא מתחיל. אבל היא מקוצרת. שבועיים? אני סיפרתי לכם נדמה לי איך שסבתא מברך נכד שהוא הולך לצבא לקורס טייס, נכד שלי. שיהרוס נמוך. נמוך ולא מהר. נו, נו, נו. נו, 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 איפה... להכין. אני רוצה גם את שלי. אין ישרת. כך לכל אחד תדע, ממכינה הכי טוב. לא. יש אחר כך יכולה לשים את זה לאורך או לרוחב, בתוך המשמרות. אני רוצה להכין על מקטל. לא, אני חושב. זה נשרף. אז מה? המתכת שככה בחוץ, לא יכולה להיות. תראו איזה גוש! יאללה, קחו קצת ממני, אין מצב אני אומר את הכל. ותיזהרו, זה גוש. תיזהרו על הידיים, בנות. טוב? ייי, שניים באותו צבע. ניצני, תיזהרו על הידיים, שקד. לשק. יואו. יותר, את שורפת את האצבעות. נכון, אבל ככה עושים בפחות.